והשם לא רוצה הרבה, אומר רבי יונה מסנטמר, הוא לא רוצה הרבה. הוא רוצה, תתחיל, תפתח, תפתח, תן השם משהו היום. אומר רבי יונה מסנטמר, שני חברים נכנסים לאיזה מקום, קומה ראשונה. שימו לב. הם מגיעים קומה ראשונה, ואחד מהם עושה צעד, אחד מגיע לקומה שנייה. איך? אומר רבי יונה מסנטמר, אחד מהם עשה צעד למדרגות הנאות. מגיעים למדרגות החשמליות? אז זה עשה צעד, והמדרגות לקחו אותו לקומה ב'. אומר רבי יונה מסנטמר, תדע לך, ככה זה בעולם שלנו, בעולם העשייה. אתה עושה צעד אחד, אז עושה צעד אחד, בכבוד השם יתברך באמת, הוא מביא אותך בורנו לפסגה. יש ספר נקרא זוהר הקדוש. מי של מי זוהר הקדוש? רבי שמעון, כולם יודעים, נכון? יש עוד ספר שנקרא זוהר חי, שמעתם עליו? של מי זה זוהר חי? האדמור מקומרנה, רבי יצחק אייזיק מקמרנה. והאדמור הזה היה קדוש עליון, בגיל 3-4 הוא היה בעל רוח הקודש. הוא אמר לאבא שלו, אבא, תשמע, מחר תעשה עסקים פה, מחר תלך לשם. הוא כותב מגילת סתרים, מי הוא היה? הוא אומר לאבא שלו, אבא, קיבלתי נשמה, לא התאמצתי, זה נשמה עילאית. הוא כותב מי הוא היה בגלגול הקודם, מפחיד הבן אדם הזה היה. והוא בספר שלו אומר ככה, תקשיבו טוב, הרי כל מי שנמצא פה ונמצאת פה, בינינו חבר'ה, אתם רוצים להיות מאושרים, נכון? רוצים להיות מאושרים או לא? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. כל מי שנמצא פה רוצה להיות מאושר, גם אני. אומר אדמו"ר מקומרנה, אתה רוצה להיות מאושר? בוא אני נותן לך קלף. ומה שאתה יכול לזכות היום, תשמעו מה הוא כותב. צדיקים גדולים פעם לא יכלו לזכות. מה שהיום יהודי או בת ישראל יכולים לזכות בעונג, עונג, להתענג על השם, לא צדיקים גדולים לא הצליחו. תקשיבו מה הוא אומר, קורא לכם. תדע שכל יום ויום אור הגאולה מתגבר ודופק. לפני 200 שנה הוא כתב את זה שהוא אומר שכל יום מתגבר אור הגאולה, דופק לנו בדלת. ויוכל היום היהודי הקטן שבישראל, תקח את הבן אדם הכי פשוט, להשיג הערה עצומה בנפשו עד כלות הנפש, הוא יכול כמעט למות מההערות, מהשמחה, מהאושר. מה שהיה צריך לזה בזמן הקודם, מי שרוצה לזכות למה שאני אומר לך עכשיו, פעם היו צריכים 1,000 תעניות. כמה זה 1,000 תעניות? 1,000,000 תעניות. אדם צריך לחיות 1,000,000 ימים כדי לעשות 1,000,000 תעניות. אז הוא אומר לך במילים אחרות, פעם לא יכול לזכות לזה, היום אפשר. מה צריך לעשות? אומר הרב, רק אם ירצה להתעורר בתנאי שיסיר מעליו, תקשיבו מה צריך להסיר מעלינו, יסיר מעליו תענוגי עולם הזה. אם תסיר מעליך תענוגי עולם הזה, נותנים לו תענוגי עולם הבא, מה שלא היה בכמה דורות שלפניו. מה שהיום יודעי יכול לזכות בן איש חי, רבי נחמן, בעל התניא, הגאון מווילנה, מי? לא הצליחו, הארי! למה? אומר הרב, אם אתה תזכה לוותר על תענוג שאתה אוהב, וזה אסור, חופי ים, מועדונים, טלוויזיה, סדרות, מכנסיים, מחליף לסמלה, שבת, סיגריות, תוותר. תתחיל לוותר, שינה, תוותר בבוקר, לך להתפלל במניין. אם אתה תהיה מוכן, תקשיבו טוב, אומר האדמו"ר מקומרנה, לוותר על תענוג של עולם הזה, אני אומר לך, אתה הולך לזכות בתענוג מהעולם הבא פה. כמו שכתוב, כי ימי השמיים על הארץ. אבל תתחיל לזוז, אחי. אומר על חידושי הערים, כתוב בפרשה האחרונה, והיה עקב תשמעון. כל מקום שכתוב והיה זה לשון שמחה. מתי תהיה שמחה לשם? בעקב, עקבתא דמשיחא, אם תשמעון. אם בדור שפל כזה, כך הוא אומר, בדור כזה שפל, תשמעו לי, תלכו בדרכיי, אני מזכה אתכם. בשמחה הכי גדולה, ואני אהיה הכי שמח אומר השם. לכן אהובי, הוא לא רוצה השם יותר מדי. הוא רוצה שנתחיל, כי הוא יודע שהעולם הזה בשפלות מאוד גדולה. אנחנו נמצאים בדורות מאוד לא פשוטים. זה נקרא עקבתא. מה זה עקבתא דמשיחא? כל הדורות נפשלו לגוף אדם. התחלנו עם הראש, אדם הראשון, ואז וכולי וכולי, עד שהגענו לדור האחרון. הדור האחרון נקרא עקבתא דמשיחא. אנחנו נמצאים איפה עכשיו? אנחנו כבר לא בעקב, אנחנו כבר באקזמה של העקב. אתה יודע, בלכלוך, אין בעיה. הם צוחקים, מסתלבטים עלינו. אבל תדעו לכם,
כמה שהעקב הזה אחור, כמה שהעקב הזה מתונף. כל העולם כולו עומד על העקב הזה. הגוף, על מה הוא עומד? על העקב. כל הדורות כולם, על מי הם עומדים? עליכם. עליכם. על השמירת שבת, שמירת הברית, אהבת ישראל, בלי מחלוקות. שלום בבית, שלום עם המשפחה, עם אחות, עם האמא, עם האבא. זה אנחנו מעמידים את העולם, חבר'ה.